בלוח השנה המוסלמי, ואני רוצה לאחל לכולכם שנה טובה במיוחד. אנחנו חווים אותה ברגע מאוד דרמטי בהיסטוריה של האנושות ובהיסטוריה של המזרח התיכון. אנחנו חווים את האביב הערבי וכולנו רוצים שהוא יפרח ויצליח. אני יודע שזה נכון לגבי אזרחי ישראל הישראלים שיודעים את טעמה וטבעה של הדמוקרטיה ויכולים לשמש מגדלור לאחיהם במרחב הגדול הזה. אנחנו רוצים בהצלחת החברות הערביות, אנחנו רוצים בהצלחת הדמוקרטיות הערביות. אני יודע שאם תהיה דמוקרטיה אמיתית, תהיה גם